חתונים, בפורט, אילן סוילם, אין דו מייחד לידידי, רב מנדל, טייטלבור, לא אלה מלכבות משתת אפסם בגיף, מדבר פיר צחן, מדמי שני בת לרצון חו, מפני רצון חו. אין סביל אין אין זך, אין דרי בשתבי לאנדר פלן, דאחם זה חוסלנן, אז מקליט בסלי בשתבי. אין זולדאי בשתבי פנטייקם, זך כנן זן, שמחה, שך פריים וקירב, ממש נשנו ב... נשנו בקירב הלב. דבוך דקפר שפר שסנו איך שתי, למשפחוסיים יוצא מן הטייב. וזה הרוס מן הטייב, וזה הרוס דה על נויח מטל, הרוס משפוחס. דרש נגמור אין סנהדרים, למשפחוסיים ולא הם. אין רשי תעשקו נשת, אין על וינדר הזה, הרוס תפשט, זה איזה נוח את הרוס, זה איזה נוח, אורך את החייליק, אינטגרל שחייליק מן המשפוח, הוא עושה למשפחוסיים ולא הם. פשיט נפרישי. חמון זינגעת, מזרוס פנדטאי ונוח מרכזי הנחור מפני הוולט. פוס ידו כחפט, אין ידו כלום תפזך, אין ידו כזכן זינגעת. אין למחת פנפריש הוולט, איז מהרוס וייניקר אגואיסטן. וייניקר אין זינגעת נור זך, למשפחו סיים ולא הם. אין דפרידי כתקיף אפר דמבו, ידו כזכן זינגעת. מסרוס ומארוס מתארגוי שמדחבו אין הוולט, מדחבו אין השתיב, להפגיע מיינם, להפתל משפוחס, למשפחו סיים ולא הם. סיגבון אנדש במלשן לגנצה גפיל, לגנצה ארגוי שבי עזור את הפלאי מוכת הוולט. נח צריך בכלו זוגן אוף לזיידה פנדקלדה, ובצריקטו וטייטלבו. נוחפה את הוולט סמלחומה, נוחפה סיגבון דגוי סמאבו. ‫הגלרת בזנטלטנשטיב, ‫למשפחו סיים, ‫מגד פאגסט, מגד פאנדריאית, ‫ולא הם, עוד נשזכן זה נגיעת, ‫אין סגיבור נוח שטרקר, ‫בדמלחומי, נוח דמלחומי. ‫הגבין המנש, וסתגם צה גפיל זן, ‫הגבין למשפחו סיים. ‫מחל יידיש השטיב, הלפן אנדרי, ‫מייקם זן זכן, מייקם זן בויסטס, ‫דור, אין דורטן, דה קרייס, ‫אנדרי קרייס, אין דזין, ידידי, רב מנדל וזה פנדה מייסטים, פני עזרי קהיל, לקינס פני מנחם, לחושי במייסטים, גאית זה עבד, עניון אפן קירב, עניון אפן חנך, פשיט דני עניון אפן תואר, הנה עוד היד דעל עניונים. פינצ'כם תקנון, סוזן למשפחו סיים, זו כן לזיין, פן קינדר, פן אייניקלך, יידיש נחס, בזין דהייט, ודייפרפורק, ונגנצה משפוחה, אם מבינשתו אין אלה משתתפים, זו זה הגזין, זו זה גבור נשתן, ותהי ברכס השם עלייכם. וסדרו שגישק, הכלי מחסיק ברוכה, אנחנו כלי מחסיק ברוכה אלו השולם, יחקב ידידים, מן אייגן השליח, פזיין חשליח, פשור מגוליס, זרפו, פטרית מיר, פטרית מקהילה, דורטנן דחסנה, ונשיק תדרו שגישק.